אנחנו מתחילים סדרה של פרשות שעוסקות במשכן. תחומה, תצווה, כי תישא ויקל פקודי. חמשת הפרשיות האלה עוסקות בענייני המשכן, בצורה זו או אחרת. ורבו הרמזים, כן? המפרשים עסקו הרבה ברמזים של המשכן. והרמזים של המשכן, אחד מהם, מגדולי העוסקים ברמזים, המלבים. אז אני מציע שאנחנו נתחיל, זה ארוך מה שכותב המלבים, אז אי אפשר בשיעור קצר אחד להקיף את הכל, אנחנו נתחיל היום. אז יש הקבלות, זה כבר לא התחיל, זה לא מהמלבים, זה כבר במדרשים. הקבלות בין המבנה של המשכן, המבנה של העולם והמבנה של האדם. כלומר, בכל אדם יש משכן, יש בכל אדם קודש קודשים, היכל, חצר. גם בעולם יש קודש קודשים, היכל וחצר. וגם בעולמות, בעולמות העליונים שהמקובלים דיברו עליהם, יש עולמות שאפשר להגיד עליהם שהם קודש קודשים, היכל וחצר, וגם הכלים, כל הכלים המתייחסים לזה, ועוסק בזה גם המלבים. נזכיר דבר פשוט, כבר בתורה עצמה, בפשוטו של מקרא, אנחנו רואים שיש מקדש של מעלה ומקדש של מטה. ועשה כתבניתו אשר אתה מוראה בהר. ככל אשר אני מראה אותך, את תבנית המשכן ותבנית כל כליו, וכן תעשו. כלומר, יש איזה מין משכן עילאי, אפשר להגיד אידאי, שהמשכן של מטה הוא השתקפות שלו. זה די דומה בפילוסופיה לשיטה של אפלטון, שהעולם שלנו הוא השתקפות של עולם האידאות. כלומר, יש איזה עולם עליון, שהוא העולם האמיתי, והעולם שלנו אינו אלא צל של העולם העליון. כבר היה יהודי בימי התנאים, פילון האלכסנדרוני, שאמר שהרעיון הזה של, של אפלטון, הוא לקח אותו מתורת משה. מתורת משה לקח. כן? כי בעצם אנחנו רואים, יש תבנית המשכן, גם עוד מקור צלם אלוהים. כלומר, יש איזו תבנית עליונה, שהאדם הוא השתקפות שלה. אז גם פה, זה יהיה הבסיס לדברים של המלבים. כבר נודע. זה כן, בפרשת תרומה יש לו חלק הנקרא רמזי המשכן. כלומר, יש לו הפירוש הרגיל ויש למטה רמזי המשכן. כבר נודע שכל העולמות הם מתאחדים כאיש אחד. וכל המציאות נקרא בשם האדם הגדול. כן, רגיל אומר, האדם עולם קטן. אבל אפשר להגיד גם שהעולם אדם גדול. פירוש, כן, זה הבדל בין מיקרו-קוסמוס, האדם בתור עולם קטן, לבין העולם בתור מקרו-אנתרופוס, כלומר, האדם, העולם בתור אדם גדול. פירוש שכמו שכל עברי האדם, יש אגב, מבחינה מדעית, יש משהו שמחזק את הרעיון הזה, יש משהו שמחזק את הרעיון הזה, זה שיש בעולם הפיזיקלי מספר קבועים. כן? יש נוסחאות שמסבירות את העולם הפיזי, והנוסחאות האלה, יש בהן קבוע. למשל, קבוע פלנק, ועוד כמה דברים כאלה, שאם הקבועים האלה לא היו קיימים, אז העולם לא היה מתקיים. זאת אומרת, במילים אחרות, העולם מתקיים באופן שיהיה מי שיוכל לדבר על זה. אם העולם היה אחרת, אז לא היינו פה כדי לדבר על זה. אז יש איזה יחס בין העולם לבין האדם. קוראים לזה, בשפה המדעית, אנתרופיה. להבדיל מאנתרופיה, שזה ההתפרקות של העולם, הירידה האנרגטית, המתמדת, יש אנתרופיה מלשון אנתרופוס, אדם. כן? כאילו שהעולם סובב מסביב לאדם. אומר כאן מלבים. כן, כבר נודע שכל העולמות הם מתאחדים כאיש אחד, וכל המציאות נקרא בשם האדם הגדול. פירוש, שכמו שכל עברי האדם, הגם שכל אחד מהם הוא ממזג ותכונה מיוחדת, הם מתאחדים להיות איש אחד. וכולם קשורים קצתם בקצתם, וכל אחד משלים את חברו. כלומר, יש לי לב ויש לי מוח. הלב הוא לא מתפקד כמו המוח, והמוח לא מתפקד כמו הלב.
אבל אי אפשר לאדם בלי מוח ובלי לב. ביחד הם עושים את האדם, עם כל שאר האיברים כמובן. עד שאם יחסר איבר פרטי אחד או גיד אחד, הוא מום וחסרון בכל הגבייה. כן, כל המציאות והעולמות, אין מספר, אשר ברא השם, הם ערוכים ומסודרים כאיש אחד וגבייה כוללת, וכולם קשורים זה בזה. וכל אחד הולך מהלך השלמות, להשלים ולהעמיד הגבייה הכללית, כאשר ישלימו עברי הגוף את הגוף בכלל. וכמו שהאדם, עכשיו, זה הצד הראשון של הדמיון בין האדם לעולם, זה האורגניות, כן? כלומר שחלקי העולם קשורים אלו באלו. יש עוד משהו, וכמו שהאדם, עיקרו הוא הנשמה האלוהית, שהיא המחיה את כל הגוף, והיא המשפעת בו התנועה וההשכלה, ואם תיפרד מן הגבייה, אז כל האיברים הם עצמות מתות מפוזרות. כן, האלוהות המתפשטת והשופעת, אורה וחיותה בכל העולמות, היא נפש האדם הגדול הזה, והיא המקשרת כל הגבייה הכללית, היינו כל העולמות הרבים מראש ועד סוף, להיות קומה שלמה וגבייה כללית, שבה יתראה חוכמתו של יוצר בראשית. טוב, צריך לעצור באמצע המשפט, משפט ארוך. מה שהוא אומר, כמו שלאדם יש נשמה וגוף, ועיקר האדם זה הנשמה והגוף תפל לו, כך גם יש לעולם בכללו גוף, ויש נשמת העולם. כן, יש נשמה לעולם, שזה בא לידי ביטוי בהשראת השכינה בעולם. כן, זה אני. אז כמו שתיארת לגבי גוף האדם, שלא יכול להיות בלי הלב והמוח, אז גם אין נשמה, אין גוף ללא נשמה. נכון. כן, אין גוף ללא נשמה, ואם תסתלק הנשמה, הגוף כבר לא משמש הרבה. כן? מה זה נשמת העולם? אז הוא יסביר. כן. אומר, ועצוב, ושבה יתראה חוכמתו שיוצר בראשית. אז חוכמתו שיוצר בראשית זה נשמת העולם. שחוכמתו היא עצמותו יתברך השופע בכל העולמות, מזה הצד שהוא פונה אל העולמות, לעניים ולהנהיגם ולהחיותם. כלומר, כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, השאלה על מה אנחנו מדברים. אם אנחנו מדברים על עצמותו הנעלמה, אין לנו כל נגיעה. אז מה אנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא? מצד שהוא מחיה את העולם. כלומר, יש פה מילת קסם, המילה מצד. מה זה מצד? כלומר, ברגע שאמרת מצד, פתרת את הכל. מצד זה אין לנו השגה, מצד זה יש לנו השגה. בסדר? זה מילה גמישה. כן? אני חושב שחידש אותה המהר"ל מפראג. כי, אז כאן הוא מביא כאן בסוגריים, כי האינסוף, כפי משהו בעצמותו, הוא נעלם בתכלית היעלם. וכל מה שחזו בו הנביאים והשיגו ממנו החכמים, הוא רק מצד הזה שהוא נפש העולמות וחיותם ורוחם ונשמתם, שבזה ידמו אותו כנפש המתלבש תוך הגבייה, ומחיה כל איבריו וגידיו וקנותיו, ומתראה בכל איבר כפי מה שיחיל העבר והכלי ההוא. למשל, במוח מתראה כנפש המשכלת, בלב כנפש החיונית וכדומה, וכה תתפשט האלוהות בעולם הגדול, בכל העולם, לפי מה שיחיל כלי העולם ההוא. אז מה זה נשמת העולם? האלוהות המתגלה בעולם. וכמו שהנפש באדם הוא עיקר האדם, והיא הנקראת בשם אדם באמת, והגוף הוא רק הלבוש החיצון, שבו יתלבש האדם הפנימי, שהנשמה שהיא האדם האמיתי תראה כחיותה ופעולותיה על ידי האיברים שמתלבשת בהם. כן, האלוהות המתלבשת באדם הגדול, שהיא המציאות הכללי, היא עיקר האדם הכללי הזה. ונקרא בשם אדם, של זה אמור חזל, גדול כוחם של נביאים שמדמים גבורה של מעלה בצורת אדם, שמדמים הצורה ליוצרה. וכמו שנקרא העולם בכללו בשם אדם גדול, כן נקרא האדם בשם עולם קטן. יש הקבלה. מה הוא רוצה מאיתנו? איפה המקדש פה? זה יגיע, חכים. כן, זה אני. עדיין יש משהו בעיה. והיא? לאדם יש רצון, כאילו שמפעיל את הנשמה, אבל לעולם יש רצון. כן. מה, לא קראת את שופנהאואר? העולם כרצון וציור? כן. נו. אבל זה לא פשוט להוכיח. להוכיח זה משהו אחר. כלומר, זאת השאלה תמיד, האם העולם מתחיל מרצון או מחוכמה? זו השאלה הגדולה, בסדר? האם זה מי או מה? בסדר?
אבל כאן אנחנו לא עסוקים בהוכחות. בסדר. כן. מותר לדבר על שופנהאואר? טוב. פעם הייתי בשיעור של הרב דרוקמן, זיכרונו לברכה, הוא אמר, אלמלא שזה כתוב באורות הקודש, לא הייתי מזכיר את שופנהאואר. טוב. וכמו שנקרא העולם בכללו בשם אדם גדול, כן נקרא האדם בשם עולם קטן. כי כל העולמות שברא השם, וכל המציאות כולו, שנוסד בששת ימי המעשה, מראש ועד סוף, כולם נקבצו בו ביצירת האדם והושתלו בו. כמו שכתוב, גולמי ראו עיניך, ועל ספריך כולם יכתבו, כמו שכתבתי בפירושי שם, עד שהאדם הוא צלם כל מעשה בראשית. כלומר, בדיוק באותה מידה שאתה מדמה את העולם לאדם, גם האדם כולל בתוכו את כל מעשה בראשית. יש הרבה מדרשים, גם בזוהר, על נעשה אדם. מה זה נעשה? מה זה הריבוי הזה? כל הבריאה כולה השתתפה בבריאת האדם. או כמו שיש במדרש שעוצבר אפרו מכל העולם כולו. זאת אומרת שהוא, האדם הוא לא ייצור פרטי, לא כמו חתול. יש חתול ויש ג'ירפה. אין קשר הכרחי בין החתול לבין הג'ירפה, אבל בין האדם לבין העולם יש קשר. כן, עד שהאדם, זאת אומרת שאם האדם מצליח, זאת הצלחתו של העולם. אם האדם חלילה נכשל, זה כישלונו של העולם. עד שהאדם הוא צלם כל מעשה בראשית. והנשמה אשר נפח בו מרוחו, שהיא אלוהות וחלק אלוה ממעל, היא מתפשטת בעולם הקטן הזה, ומניעה ומחיה ומנהיגה אותו כהתפשטות האלוהות בעולם הגדול. ועל זה המליצו חז"ל, משל של אדם הראשון עם הקדוש ברוך הוא כמלך והיפרקוס, שישבו בקרונינה. כי האדם מנהיג את מרכבתו הקטנה, שהיא גבייתו, כמו שינהיג המלך העליון את מרכבתו הגדולה, שהיא העולם הגדול, כמו שכתבתי בפירוש מעשה בראשית. אז זאת אומרת שיש האדם, ככה במדרש, מדבר על האדם והקדוש ברוך הוא כאיפרקוס ומלך, כן? שיושבים בקרונין. והרמב״ם, בפרק עין ב', נשאלת השאלה, למה אם אני משתמש במילים שחלק מהציבור לא מבין, למה אלה שלא מבינים את פירוש המילים לא שואלים? בעיה שלהם. טוב, והרמב״ם, בפרק עין ב', חלק א' מספר המורה כתב. עכשיו פה יש הרעיון הזה שהאדם, העולם דומה לאדם, או אדם לעולם, זה רעיון שרבים כתבו עליו, גם יוונים, גם מקובלים, גם פילוסופים. אחד מהפילוסופים שכתב על זה, הרמב״ם. בפרק עין ב' של חלק א' של מורה נבוכים. אבל הרמב״ם שמה עושה הבחנה, הוא אומר שבשלושה דברים יש בכל זאת הבדל בין האדם לעולם. שלושה דברים. מה הם השלושה דברים? הרמב״ם בפרק עין ב' מה הוא כתב? כתב שהדימוי אשר דימינו העולם בכללו כאיש מבני אדם, יתחלף ממנו בשלושה דברים. כלומר, יש שלושה דברים שבהם זה לא דומה. במה זה לא דומה? אחד, שהלב מכל בעלי החיים שיש לו לב, הוא באמצעותו ובתוכו. ושאר האיברים הפחותים ממנו מקיפים אותו מבחוץ. ובהעולם הוא בהפך, שהנכבד שבו מקיף את הפחות. כלומר, האור של האדם פחות חשוב מן הלב של האדם. האור בחוץ, הלב בפנים. בעולם זה הפוך. מה שיש במרכז העולם זה כדור הארץ, שהוא פחות. מה שבאמת נעלה בעולם זה הגלגלים שמבחוץ. אז זה הפוך מן האדם. בית, מה? המלבים עדיין נהנים בגלגלים בכל זה? לא. בית. הוא מביא כאן את הרמב״ם. אחר כך הוא יחלוק עליו. בסדר. בית. שהאיבר הראשי מכל בעלי החיים שיש לו לב יקבל תועלת מהאיברים שתחת ידו ותשוב אליו תועלתם. כלומר, הלב הוא חשוב, אבל הוא זקוק לשאר האיברים. ואין כן המציאות הכללי, שכל מי שישפיע הנהגה או ייתן כוח לאשר תחתיו, לא ישוב אליו תועלת כלל. כלומר, הגלגלים משפיעים על היסודות, היסודות לא משפיעים על הגלגלים. וישפיע וייתן מה שייתן כנתינת אמיתי וחונן, אשר יעשה זה לנדיבות טבעי ולמעלתם, לא לתועלתם. והשלישי, כי זה הכוח המדבר הוא כוח בגוף ובלתי נפרד ממנו. כן, כלומר, נשמת האדם היא פועלת בתוך גוף האדם. אבל השם יתברך אינו כוח בגוף העולם, אלא נפרד מכל חלקי העולם, והנהגתו יתעלה והשגחתו מחוברת לעולם, חיבור נעלם ממנו תכליתו וכו'.
כלומר, אם אני מסכם, לפי דעת הרמב״ם, יש שלושה דברים שבהם העולם והאדם אינם דומים זה לזה. האחד, זה שבעולם היותר חשוב הוא בחוץ, ואילו באדם היותר חשוב הוא בפנים. ב', שבעולם אין תועלת, כלומר, המשפיע איננו מקבל מהמושפע, ואילו בגוף המשפיע גם מקבל מהמושפע. ודבר השלישי, זה שבתוך העולם, הקדוש ברוך הוא חיצוני לעולם, בעוד שבאדם, הנפש בתוך האדם. מה? רגע, לא הגענו לזה. והנני אומר, שדברי הרמב״ם, מה שכתב שבאדם הגדול כל הנעלם מחברו, מקיף את חברו, זה יצדק בבחינת שהוא סובב כל אלמין. אבל בבחינה שהוא ממלא כל אלמין, כל הפחות מחברו מלביש את חברו עד שאור אין סוף מוקף מכולם, כמו שכתוב בעץ חיים. זאת אומרת, הוא אומר, כל ההבחנות האלה הן לא נכונות לפי הקבלה. לפי הקבלה זה ממש דומה. כמו שכתוב בעץ חיים, בעניין עיגולים ויושר, שבעיגולים המעולה מחברו סובב ומקיף על חברו, והעיגולים היותר גרועים מכולם הם היותר פנימיים מכולם, אבל ביושר הוא ההפך. כי היותר פנימי הוא עליון ומעולה מכולם, והחיצוני שבכולם הוא היותר גרוע מכולם. ויושר זה מלביש לזה וזה לזה, עד שהגרוע מכולם הוא מלבוש לכולם. זאת אומרת, אומר המלבים, תלוי אם אתה מדבר, לפי הקבלה, בעיגולים, אז זה כמו הרמב״ם, ביושר כמו, אז יש כן התאמה בין האדם לבין העולם. וידוע, שמה שציירו, שכוונת השם המתפשטת בעולמות, שכינת השם, סליחה, המתפשטת בעולמות לחיותם כתפארת אדם, היא רק על בחינה זו דיושר, וכו'. והנה, ערך השם את ההנהגה באופן שכל הכוחות בעולמות בסדרי המרכבה, וכל מעשה אשר יעשה האלוהים בעולמו, ערוך ונמשך לפי מעשה בני אדם, לטוב או לרע, וכבר המשילו זאת חקרי לב למה שהמציאו חכמי המוזיקה, בשני כלי זמר. אחד גדול ואחד קטן העומדים בהיכל, מוכן לכך, ובערך ובגבול ידוע. שאם יפרטו על פי הנבל הקטן, ייתן הנבל הגדול זמירות לאומתו. כלומר, אתה מנגן בנבל, פתאום הנבל הגדול, גם הוא פועל. יש השפעה מזה לזה. אז כך גם האדם הוא הנבל הקטן, והוא משפיע על הנבל הגדול שהוא העולם. וכן, ערך השם, שהנבל הגדול אשר עשה, שהוא העולם בכללו, ייתן זמירות לנגן ניגוני שמחה או עצב טוב או רע, לפי מה שיפרוט האדם על פי הנבל הקטן, שהוא גופו. שאם ישמיע ניגונים ושירים טובים ותשבחות, כפי מצוות השם וחוקיו ומשפטיו, כן ינגן הנבל הגדול, שהוא העולם, שירי שמחה וחדווה, שפע וברכה וכל טוב. לשני הכיוונים, כן. עכשיו, זה מעניין ש... קודם כל שהמלבים יודע מוזיקה, כן? ב' שהאדם הוא באמת משפיע על המציאות. מה? לא, לא, זה כללי, זה כללי. זה עובר דרך העולם הרוחני, לא דרך העולם הטבעי. כן. ואם ישמיע כל קינים והגה והיא, בעוברו מצוות השם בתורתו, כן יגדל המספד על הנבל הגדול, על החורבן והשחתה שיהיה בכל העולמות. ובאשר המעציל חפץ תמיד להיטיב ולהשפיע אך טוב וחסד, וזה אי אפשר מבלדי עזר האדם שייתן לו כוח על זה, על ידי מעשיו הטובים שבם יעורר עוז וחדווה למעלה, אם כן הוא דומה גם בזה אל לב האדם, לאדם שמקבל תועלת וכוח מהאיברים שתחת ידו, שהם ישלחו אליו מרוצת אדם והחיות, ויתנו לו כוח להשפיע ולהריק חיות לכל הגבייה. כלומר, ההבדל השני שהרמב״ם אמר, שהלב מקבל השפעה מן האיברים, מה שאין כן בעולם, שהמשפיע לא מקבל שום דבר מהמושפע, הוא אומר, זה לא נכון. העולם בנוי כנבלים, נבל קטן, נבל גדול, משפיע זה על זה. כן. כן, כן, ודאי. הוא מדבר על הצד האימננטי, כמובן. מה? איך זה על זה? הקטן קודם כל משפיע על הגדול, ואז הגדול משפיע על הקטן, אבל יש צד שהגדול, לדוגמה, יש הערה מיוחדת בשבת, או הערה מיוחדת... יש גם, גם וגם, נכון. גם ההבדל השלישי, שנתן הרמב״ם, כן, שהכוח המדבר הוא כוח בגוף, הוא בלתי נפרד ממנו,
זה יצדק על השכל הנקנה, שהוא כוח בגוף בלתי נפרד, לא על הנשמה האלוהית, שהיא חיה ורבת פעלים גם כשתיפרד מן הגבייה, וקשורה עם הגבייה, וקישורה עם הגבייה הוא רק כל ימי חיי הגבייה, לצורך העמדת הגוף. כלומר, מה שהרמב״ם אומר, שהנפש היא חלק מן הגוף, היא בתוך הגוף, זה נאמר על השכל הנקנה, אבל על הנשמה, הנשמה היא עצמאית, היא טרנסנדנטית לאדם, כמו הקדוש ברוך הוא שהוא טרנסנדנטי לעולם. ודומה לזה ממש מה שהשם יתברך מעלה כל עלמין, שהוא רק לצורך העמדת העולמות וקיומם, שהוא המחיה ומעמיד אותם כנפש את הגבייה, וכשיסלק מהם אז ישובו כולם לאפס, ונשגב השם לבדו בכוחו האינסופי, שאין לו שום קשר עם העולם. ואמרו חזל, אז כל זה, זה קשור למשכן. לא הבנו מה הקשר עם המשכן. הנה, עכשיו הוא נכנס. ואמרו חזל שמיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, נתאווה שיהיה לו דירה בתחתונים. רצה לומר, שהאדם יתאהר ויתקדש בעולמו הקטן. כן? הרי בלבבי משכן נבנה. כן? האדם הוא בעצמו משכן. כמו שכתוב, ושכנתי בתוכם. כן? לא במקדש, אלא בהם. יפה, יפה, יפה. עד שהאלוהות שבו תמשול על הגוף וכוחותיו, שאז הוא אלוה בתחתונים. כי מושל על כוחותיו בכוח הבחירה והאלוהות שבו. כלומר, האדם צריך להתנהג כמו אלוה בעולמו. נשמתו, שהיא האלוה שבו, על עולמו שזה נפשו וגופו. ואז תעלה ההערה ממעשיו להעיר לכל העולמות, והיה כנגן המנגן, בכל נאה וכל משובח עלי היגיון בכינור התחתון, וירננו כל כוכבי בוקר ויריעו כל בני אלוהים וכל כוחות הטבע אשר בעולם הגדול, נעים זמירות לעומתו, ויזילו שפע ברכה מעת חי העולם. אגב, מעניין, יש בספר מלכים על אלישע הנביא, שהזמינו אותו באמצע הקרב להגיד איך להציל את הצבא. ואז הוא כעס על מלך ישראל. כעס על מלך ישראל, כל הכועס, אם נביאו, נבואתו מסתלקת. עכשיו יש בעיה, כל הצבא מחכה שאתה תעשה משהו. אז הוא אומר, אתה קחו לי מנגן, תביאו מהר מנגן שאני ארגע. והיה כנגן המנגן, והייתה עליו יד השם. מה זה כנגן המנגן? החסידים, אני חושב, מגיד מבזריץ', שואל, מה זה כנגן המנגן? תגיד, מנגן הגיטרה, נגן הנבל. אלא הכוונה שהמנגן הוא בעצמו הכלי, הוא פורט על עצמו. כמה דעת אמרת, אני גיטרה, מישהו פורט עליי. כן? ובזה עיקר השכינה בתחתונים, כי משם תצא הנהגה הכללית לכל העולמות, וזה היה בימי האבות שהתחילו להוריד השכינה לארץ. כמו שאמרו חז"ל, האבות הן אלא מרכבה. רוצה לומר שבאשר הנהיגו מרכבת גופם והחיות והאופנים המנהיגים את גביעתם, אל אשר יש שם רוח האלוהות הצפונה בנפשם ללכת, וכן לפי מעשיהם והכנתם בקודש נמשכה המרכבה העליונה, שהיא המציאות בכללו, אחרי האלוהות ושכינתו הממלא כל המציאות, שזה נמשל בפי הצופים לרוכב בשמש מקדם, במרכבה הגדולה שנמשך לפי מה שינהיגו המה את מרכבתם הקטנה, עד שנמשך הכל הכולל אחרי החלק, והאלוהות אשר בעולם הגדול נמשך אחרי האלוהות אשר בעולם הקטן. אם כן, הם היו המרכבה, והם היו המקדש, ואוהל מועד, אשר שכן השם עליהם בקודש, והם הורידו את השכינה לארץ. כלומר, המשכן הראשון זה האבות. וברגע שהאבות פעלו את המקדש בקרבם, הם שינו גם את העולם הגדול, והעולם היה יותר מאיר מאשר מקודם. איך כל זה בא לידי ביטוי במשכן? את זה בעזרת השם נמשיך בפעם הבאה, שבת שלום. רבי חנניה, בן